פרשת השבוע, פרשת כי תישא. פרשתנו מדברת בנוגע לכיור שהיה נמצא בכניסה לבית המקדש, כלומר למשכן. בלשון התורה, וידבר השם אל משה, ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה, ונתת שמה מים. למרות שכלי הקודש כתובים בפרשת תרומה ותצווה, הכיור נאמר בפרשתנו כדבר בפני עצמו, לאחר שהתורה מדברת בנוגע לכלי הקודש. המפרשים דנים בזה, מדוע הכיור לא נמצא במקומו. כמו שכל כלי הקודש כתובים בפרשת תרומה, מלבד המזבח הקטורת שדיברנו עליו שבוע שעבר, מדוע מזבח הקטורת נכתב בסיום פרשת תצווה, אבל כל כלי הקודש, החל מהארון, המנורה, השולחן, המזבח החיצון, כלומר המזבח שמקריבים עליו את העולה, נמצא בפרשת תרומה. והנה, לאחר סיום בגדי הכהונה ולאחר הבאת השמן ולאחר הציווי על עניין מחצית השקל, מדברת התורה, וידבר השם אל משה ועשית כיור נחושת. מדוע הכיור הוא עניין בפני עצמו בפרשתנו? מבארים על זה המפרשים שהטעם לכך, מכיוון שהכינור, הכיור, אינו עניין לעצמו. הכיור הוא סך הכל הכנה עבור הכהנים. בכיור רוחצים את ידיהם, כלשון התורה, ורחצו ממנו אהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם. מכיוון שהכיור הוא רק הכנה, והוא לא כלי שהוא משרת ממש, כשאר הכלים שהם ממש משרתים, לכן זה נאמר בפני עצמו בתחילת פרשתנו. גם במיקום הכלים, כל הכלים מיקומם בפנים, באוהל מועד. גם מזבח הנחושת שהיה נמצא בחצר, הוא עמד פתח משכן אוהל מועד. מה שאין כן, הכיור הוא לא עמד בפתח המשכן, הוא הורחק לצידי החצר, עד כדי כך שנאמר עליו אין כיור לפני אוהל מועד, כלומר שהוא רחוק יותר, ולכן היה אפשר לגשת אליו לשם רחיצת ידיים ורגליים, למרות שבדרך כלל אסור להיכנס בין האולם ולמזבח. מכיוון שהכיור היה יותר בחוץ, היה אפשר גם אלו שעדיין לא התקדשו לחלוטין לרחוץ את ידיהם ורגליהם בכיור. עד כאן לפי הפירוש הפשוט מדוע הכיור באמת נכתב כעניין בפני עצמו בפרשתנו. מה באמת הסיבה הפנימית שצריכים בכלל להגיע לרחיצה? האם כוונת הכיור ורחיצתו ורחיצת ידיהם ורגליהם זה עניין, איך שמבינים בפשטות, שהרחיצה זה רחיצה מלכלוך, או שבעצם העניין של הכיור יש בו עניין פנימי של קדושה? שאנחנו מעיינים בפירוש התרגום, תרגום אונקלוס הוא הרי זה שמבאר את הפירוש המילולי. בתורה נאמר רחיצה הרבה פעמים, החל מרחצו רגליכם אצל אברהם אבינו שהאורחים הגיעו, ורחצו ידיהם בנוגע לעגלה הערופה, ורחץ במים את בשרו ולבי שם. כל פעם שמדובר על רחיצה רגילה, התרגום מונקולוס אומר ואסחי, ואסחי כוונת הדברים להתרחץ ולהתנקות מלכלוך. כאן בפרשתנו, שמדובר בנוגע לכיור, על המילים ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם,
אומר התרגום, ויקדשון אהרון ובנו את ידיהן ואת רגליהן. פעם שנייה ורחצו ידיהם, עוד פעם אומר התרגום, ויקדשון ידיהן ורגליהן. יש רחיצה ויש קידוש ידיים ורגליים. זה דברים שונים לחלוטין. רחיצה, אדם רוחץ ידיו ורגליו מלכלוך. קידוש, זה משהו אחר לחלוטין. ההבדל בין טהרה מטומאה או ניקיון מלכלוך לקידוש וטהרה שעניינה תוספת טהרה, זה דבר שונה לחלוטין. כהן גדול ביום הכיפורים, לאחר ששבעת ימים הוא נמצא במקדש ולא חוזר לביתו, בתוך יום הכיפורים הוא תובל חמישה פעמים ומקדש את ידיו ורגליו מעבודה לעבודה 10 פעמים. וזה דבר שהוא חשוב ועקרוני בעבודת הכהן גדול ביום הכיפורים. השאלה המתבקשת, כבר שבעת ימים הוא בביתו, הוא בבית המקדש, והוא נזר מכל עניין של הפך הטהרה, והוא כבר התחיל את עבודת המקדש בקדושה ובטהרה, ובליל יום הכיפורים הכהן גדול לא היה ישן, היו קוראים לפניו בתורה ובנביאים וכולי, כדי שלא יהיה רגע אחד של הסך הדעת מעניין של עבודת המקדש. אם כן, מה העניין שאחרי שהוא כל כך מוכן, עליו לטבול עוד כמה פעמים ולקדש את ידיו ורגליו 10 פעמים? כולנו זוכרים שבתפילת מוסף ביום הכיפורים, שאנחנו קוראים על עבודת הכהן גדול, כל פעם שהוא מחליף בגדים מבגדי לבן לבגדי זהב בתוך קודש הקודש, בתוך בית המקדש, הוא מקדש את ידיו ורגליו. קידוש או רחיצה? מה העניין של הכיור? האם העניין של הכיור זה פשוט להתנקות מלכלוך, או שיש פה איזה מימד רוחני של תוספת קדושה? מדברי התרגום שאומר בפרשתנו ורחצו ויקדשון, אנחנו מבינים שכאן הרחיצה היא למשמעות שונה לחלוטין. זה קצת מזכיר לנו בליל הסדר, קדש ורחץ. יש קידוש שבא בתור רחיצה, כלומר זה לא לרחוץ, אלא זה קידוש שאתה רוחץ את ידיך כתוספת קדושה, ולא כעניין להתנקות מטומאה. בוא נתבונן בזה. הרמב"ן בפרשתנו כותב, לפי פשוטו, טעם רחיצה זו היא דרך כבוד של מעלה, כי כל הקרב לשולחן המלכים לשרתו רוחץ ידיו, בעבור היות הידיים עסקניות. כלומר, פשטו דברי הרמב"ן נראה, ידי האדם עסקניות, כמו שאדם בבוקר, לאחר שהוא ישן בלילה, ובלילה יכול להיות שהוא הזיז את ידיו ורגליו, והוא יכול להיות שחיכך בשערו, ובכלל בלילה שורע לאדם איזה רוח של טומאה, כי שינה זה אחד מ-60 במיטה. אדם קם בבוקר, הוא נוטל את ידיו. זה הנטילה הראשונה, שהיא נקראת נטילת ידיים ליד המיטה, וחסידים ואנשי מעשה נזרים מאוד, שיכינו לעצמם כערה וספל ונטלה לפני לכתם לישון, כדי שלא יצטרכו ללכת אפילו פחות מ-400 ליטול את ידיהם. וזה מנהג מדורי דורות אצל חסידים ואנשי מעשה, שלמרות שמעיקר הדין מותר ללכת עד 400, אבל נזרים בזה, מכיוון שלמה שתלכלך את הבית עם רוח תומה 400, מיד תיטול את ידיך. ומכינים נטילת ידיים, וזה עצמו סגולה שהשינה תהיה רגועה וטובה, כמו שאמירת קריאת שמע של המיטה ונשיקה למזוזה, זה הכנה לקראת זה שהשינה תהיה עבודה למקום ושהשינה תהיה רגועה, כמו כן הכנת מים לנטילת ידיים ליד המיטה שלא נצטרך ללכת 400, זה עניין של תוספת קדושה, וזה כבר אומר למעלה, אני כבר מכין את עצמי לקום לעבודת השם. עוד לפני שהלכתי לישון, אני כבר מכין את עצמי לעבודת השם. עשיתי מעשה, שבמעשה הזה אני אומר לקדוש ברוך הוא,
אני מפקיד את רוחי ונפשי בידיך, בידך אפקיד רוחי, פדית אותי השם כל אמת, ואני מצידי כבר מכין את עצמי לקום בבוקר לעבודת השם. הנה, לא רק שאמרתי קריאת שמע של המיטה ונשקתי את המזוזה, כבר הכנתי את עצמי לקום ומיד ליטול את ידיי. אז זה עניין גדול של רחיצה, במובן הראשון, רחיצה שעניינה להישמר מעניין של הפך התארה. כמובן, שלפי פירוש התרגום, ואיך שרואים את זה קצת יותר עמוק, ויקצ'ון, כלומר יש כאן עניין פנימי, שלא רק שהאדם מתאהר מעניין בלתי רצוי, אלא הוא מקדש את עצמו. זה תוספת קדושה. כלומר, העניין של טהרה שאדם מקדש את ידיו ורגליו, כמו שטבילה ביום הכיפורים אמרנו, זה לא קשור עם הפך הטהרה. אנחנו יודעים שהוא כבר קדוש, אבל כל פעם שהוא טובל עוד הפעם ביום הכיפורים, זה תוספת קדושה, כי העניין של טבילה של כהן גדול וקידוש ידיו ורגליו, זה מעלין בקודש, ילכו מחיל אל חיל, כמו כן אצל האדם שהוא מקדש את ידיו לפני התפילה, גם אם האדם יודע שהוא לא נגע במקום לא נקי, כך כתוב בהלכה וככה נוהגים, שלפני שאדם מתפלל הוא נוטל את ידיו, אבל ידיים נקיות ולא נגעתי בשום דבר, זה לא משנה. זה לא רק כי אנחנו חוששים שמא נגעת בלכלוך. עצם הנטילת ידיים מנטלה, שזה הכי מהודר, לפני תפילת שחרית, מנחה או ערבית, ליטול ידיים, זה אמירה, אני מקדש את עצמי ומכין את עצמי להתקדש לפני הבורא. השאלה, מה המשמעות של תוספת קדושה? מה המשמעות של תוספת טהרה? ומה זה קשור עם הידיים והרגליים? אם מדברים בזמניהם, שאנשים היו הולכים לפעמים יחיפים ולפעמים בסנדלים, והיה אפר ובוץ, אז יכל להיות שאדם באמת התלכלך ברגליו, והוא רחץ את רגליו כטהרה מלכלוך. אבל לפי דברינו, שהעניין של רחצו זה להתקדש, מה הנקודה של רחיצת ידיים ורגליים? למרות שהמנהג היום, שהכנה לתפילה, אנחנו נוטלים רק את ידינו. אבל בבית המקדש הכהן היה רוחץ את ידיו ורגליו. מעניין שאנחנו מסתכלים בפרשה, יש לנו שני פסוקים. פסוק אחד כתוב, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. את ידיהם ואת רגליהם. פסוק שני כתוב, ורחצו ידיהם ורגליהם. אז במפרשים נאמר שמדוע פעם כתוב את ידיהם ואת רגליהם, ופעם נוספת כתוב ידיהם ורגליהם? כי אם מדובר לעניין של טהרה מהפך הטהרה, אז ידיים ורגליים שווים. כלומר, ברגע שאדם צריך לתאר את עצמו מלכלוך, אז הידיים ורגליים שווים. אם מדברים על רחיצה שעניינה תוספת קדושה, תוספת קדושה זה לא שווה. יש תוספת קדושה שצריכה להיות בידיים, ויש תוספת קדושה שצריכה להיות ברגליים. באופן שונה לחלוטין. מה זה ידיים ורגליים? בפשטות, ידיים עסקניות ורגליים אדם הולך ברשות הרבים. בתורת החסידות מבואר שידיים ורגליים מרמזים ומסמלים על המחשבה, דיבור ומעשה של האדם, כוחות העשייה שלו, זה הרגליים, אדם דורך. זה אותם חלקים באדם שבאים במגע ממש עם רשות הרבים. ויש אצל האדם את הידיים. הידיים קרובות יותר לליבו של האדם, והידיים קרובות למרכז הגוף. הרגליים דורכות על הרצפה. זה המגע של האדם עם ענייני העולם. ידיים, אדם לוחץ יד לחברו, מחבק את חברו. הידיים קרובות מאוד ללב.
ידיים בתורת החסידות זה המידות של האדם. חסד דרוע ימינה, גבורה דרוע שמאלה. צד האהבה וצד העירה. שאו ידיכם קודש וברכו את השם. אדם צריך להרים את הידיים שהמידות שלו יהיו מזוכחות ומבוררות. זה שאדם צריך לרחוץ את רגליו מעניינים בלתי רצויים, זה בוודאי. אדם צריך תמיד לבדוק את עצמו עם כוח העשייה שלו, שזה הרגליים, מה שדורך על הקרקע, כל הזמן לבדוק אם זה כמו שצריך ולהתקדש בזה, בוודאי. החידוש הוא שגם אם יש לך מידות טובות, גם את המידות הטובות צריכים לרחוץ מפעם לפעם, להבריק אותם, לדעת האם המידות הטובות הללו הן מידות טובות ונעימות לפי המוכרח, או מידות טובות ונעימות לפי מידת חסידות. וכאן האדם צריך כל פעם להתרחץ מחדש. וכשאדם נכנס לקודש, כשאדם רוצה להתקרב למקום של קדושה, הוא צריך כל פעם להבריק מחדש את המעשים שלו, ועל אחת כמה וכמה להבריק את הידיים שלו, שזה הביטוי של העניין המעשי. הכוחות החיצוניים של האדם מטבעם מתלכלכים בעולם הזה. העמידות של האדם זה חלק ממנו, זה התכונות שלו, זה החלק הפנימי של האדם, החלק האישי של האדם. במקום הזה האדם פחות מעורה עם העולם. אבל גם את זה האדם צריך לרחוץ, כי לפעמים האדם עושה דבר טוב, אבל גם הדבר הטוב שהוא עושה, יש לו בזה עדיין החזקת טובה לעצמו. אני מתנהג במידות טובות יותר מאחרים. כלומר, בתוך המידות הטובות שלו, עדיין יש לו כל מיני מחשבות על עצמו. תראה כמה שאני באמת מיוחד, עד כמה שאני איש חסד. וכאן, כמה שאתה יותר מתקרב לקודש, נדרש מהאדם יותר להתקדש. זה לא רחיצה מתומה, זה לא רחיצה מדבר שלילי, כי האדם הזה סך הכל נמצא במקום טוב וחיובי. אבל המידות האלו צריכים לזכח אותם ולרחוץ אותם, שמטוב מאוד יהיו למצוין. כלומר שהם יבריקו לחלוטין. איך מבריקים אותם? לאור מה מבריקים את הדברים, שהדברים לא רק יהיו טובים, אלא יהיו עדינים ומזוכחים? בתוך הכיור היה מים. הכיור עצמו היה עשוי ממרות עצובות. מרות עצובות ממרה, שזה היה מנחושת, ושאדם בא לבית המקדש לאוהל מועד, והוא הולך עכשיו להיכנס לעבודה בפנים, בין אם זה עבודה שהוא ניגש למזבח, על אחת כמה וכמה אם הוא רוצה להיכנס לעבודות יותר פנימיות, של הדלקת המנורה או הכתרת הקטורת וכולי, הוא חייב עוד הפעם לבדוק את עצמו ולהתקדש לאור מימי הכיור. מה המעלה של מי הכיור? מי צריך לשים את המים בכיור? משה רבינו. הלשון של התורה, ונתת שמה מים. משה רבינו הוא נותן את המים בתוך הכיור. ועשית כיור ונתת אותו בנוהל מועד מן המזבח ונתת שם המים. בפרשת פקודי שמדובר על עשיית הדברים בפועל, התורה מדגישה שמשה רבינו עשה את הכיור ויעש את הכיור ויישם שם המים. פרק מם בסיפור עשיית הדברים, ויישם את פרק מ' פסוק למד, ויישם את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, מי זה ויישם? משה רבינו, ויתן שם המים לרוחצה, ורחצו ממנו, עוד פעם, מקדשין, רש"י התרגום אומר, משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם. למה משה בכלל צריך לרחוץ את ידיו? הרי משה לכאורה לא היה קשור עם עבודת הכהונה, משה אבל חנך את את המשכן, ומכיוון שמשה חנך את המשכן, לכן הוא היה צריך לרחוץ את ידיו גם, והגמרא אומרת
כמות מים צריכה להיות בכיור, כל כיור שאין בו כדי לקדש ארבעה כהנים, ממנו אין מקדשים בו. מה הסימן של ארבע? משה, אהרון ושני בניו. למרות שמשה רבנו סך הכל שימש בשבעת ימי המילואים, אבל הכיור קשור איתו, ומימי הכיור קשורים איתו, וצריך שהכיור יהיה בו מים לא רק בשביל אהרון ובניו, כלומר שלושה, אלא ארבעה, כי זה כולל כנגד משה, כי הכיור קשור למשה מאוד. למה הכיור קשור למשה? אם נאמר שכל העניין של הכיור זה רק רחצה מלכלוך, ממעשים בלתי רצויים, או מלכלוך כפשוטם של דברים, על זה צריכים את משה רבינו? שמשה רבינו הוא ייתן את המים לרחוץ? אבל מכיוון שמדובר פה על רחיצה מסוג שונה, מדובר שאדם מבריק ומלבין את המידות שלו, בודק האם המידות מבוררות ומזוכחות, פה צריך את המים של משה. על שם מה נקרא משה? על שם כי מן המים משיתיו. הרמב״ם שמדבר בנוגע לתבילה במי עמיק ובכלל, כותב הרמב״ם שאחד הרמזים בעניין של תבילה במי עמיק זה לא ניקיון מלכלוך, אלא הרמז שבדבר לטבול במי הדעת הטהור. אדם שפורש ממימי החוכמה דקליפה, מהדעות הרעות, ממחשבות עקשניות, הוא נמצא במחשבות ובחוכמה שנפלה בשבירה, ויש לו דעה יצוקה מכל מיני כיווני מחשבה ותודעה ותובנה שהוא הבין. כשאדם טובל ושם את ראשו בתוך המים, הרי ניקיון יותר אין מזה. כלומר, גם אם הוא התרחץ לפני זה, המים הגיעו לכל גופו. מה היה חסר? שהוא לא ביטל את עצמו למשהו שלא קשור איתו. כשאדם טובל תבילה אותיות הביטול, כל כולו בתוך המים, שערה אחת לא נמצאת מחוץ למים, כלומר הוא מבטל את עצמו לחלוטין למים. מה זה המים? שאנחנו רוצים להביא דוגמה על האור האלוקי. מה היה לפני בריאת העולם? העולם היה מלא מים במים. לאחר בריאת העולם נהיה יבשה. בזמן המבול, הקדוש ברוך הוא יחזיר את העולם למצב של מים. כשאנחנו רוצים לדבר על העניין של הגאולה, איך הנביא מתבטא על הגאולה? ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. יהיה הארץ, יהיה כל הנבראים שבארץ, אבל כולם יתמלו בדעת, במימי החוכמה, אין מים אלא תורה, וזה יהיה בכזה אופן שהארץ תהיה מכוסה במימי החוכמה. מה זה מימי החוכמה? לדעת את השם. מה המעלה של מים ביחס לכל המשקין? אפילו ביחס ליין, שיין הוא חשוב וכולי, והוא משמח, המעלה של מים שזה משהו שהוא צלול. צלול וטבעי. כשאנחנו מחפשים לאכול משהו בריא, מיד בודקים מה המרכיבים של זה. אומר, במרכיב הזה יש משהו מתועס, יש פה דברים תעשייתיים. תשתדל לא להכניס את זה. תשתדל לקחת את הדברים כמה שיותר טבעיים ואורגניים, לא ריססו ושום דבר, כמה שהדבר יותר טבעי, אז יש בזה יותר אנרגיה שהקדוש ברוך הוא בעצמו ברא אותו ככה, והוא ייתן לך את המינרלים והחוזק שאדם צריך. דבר שהוא כבר לא אורגנל ולא טבעי, אנחנו בודקים. וזה תמיד משהו מזיק. אם היינו יכולים להוציא את כל הדברים המתועסים שנמצאים בדברים הטבעיים, היינו מתחברים לטבע מצד עצמו. ואז הטבע יש בו משהו נקי, טהור וחזק. כל המשקים שבעולם יש בהם עירוב מסוים. עירוב. אפילו בדברים טבעיים זה עדיין לא צלול כמו המים. נכון שאם אנחנו סוחטים אשכול ענבים, אז האשכול עצמו הוא טבעי, אבל עדיין יש בו צבע, יש בו צבעים שונים, טעמים שונים. במים יש משהו טהור, נקי והכי בריא. ששותים מים רגילים, פשוטים, זה הדבר הכי מנקה והכי צלול. מה זה בעבודת השם? אנחנו עושים הרבה דברים, מדברים הרבה דברים,
נותנים מעצמנו לזולת במידות טובות, אבל ששמים את זה מול המעבדה ובודקים האם זה צלול וטבעי לחלוטין, כמו שילד בן שנה או שנתיים עושה איזה מעשה טוב בתמימות ובפשטות, אז שמעמידים את זה מול השמש, רואים פה היה קצת אינטרס קטן, פה רציתי שידברו עליי, פה רציתי שיראו את זה, פה רציתי לקבל שכר רוחני על זה, פה אמרו לי שזה סגולה לאריכות ימים, אני עושה את הדברים, אבל כל הזמן מתערב אצלי מחשבות, גם היגידו וגם כביכול מה השכר הרוחני שאקבל על הדברים. השכר רוחני זה כמו יין טעים, זה לא משהו מתועס, אבל אחרי הכל אתה מחפש את הטעם של הדבר, אתה לא מחפש את החלק הטהור שבדבר. בחג הסוכות בבית המקדש היו מנסחים מים ולא יין. מה חסר ביין? הרי התורה מדברת בפרשת שלח שמנסחים יין. למה פתאום התורה מדברת, וזה לא כתוב בפירוש בתורה, זה הלכה למשה מסיני, רמז שיש עניין של לצקת ולסוך מים בחג הסוכות. בשמחת בית השואבה הושבת מים מססון עם עיני הישועה, שמחה גדולה שמנסחים מים על גבי המזבח פעם אחת בשנה. בניסוך היין לא היה שמחה כל כך גדולה. ניסחו כל יום יין על גבי המזבח, לא היה זה שמחה. שמחת בית השואבה שאבו מים וניסחו על גבי המזבח בחג הסוכות, ושמחה כל הלילה. מה השמחה? היינו ביום הכיפורים. לפני השם תתהרו. ממה ניתרנו ביום הכיפורים? מעבירות, בוודאי, יהודי כבר מזמן עשה תשובה עוד לפני ראש השנה. עיקר התארה של יום הכיפורים, הוא מתאר את עצמו גם מהמעשים הטובים, גם מהמידות הטובות שהוא עשה, הוא מעמיד אותם באור חדש, בתארה, בצלילות, בפשיטות. הוא צם ביום הכיפורים, הצום שווה בכולם. משה רבינו והקטן שבקטנים צמים אותו דבר. אם אוכלים לכבוד שבת, או שאוכלים קורבן, זה אוכל ככה, זה מכוון ככה, זה כיוון בברכה ככה, כל אחד היה לו כמות שהוא אכל, אופן שאכל וכו'. אבל אם אדם לא אוכל, כמו יום הכיפורים, כולם שווים. זה יום של טהרה, יום של בגדי לבן, יום שאין צבעים, אפילו צבעים עדינים. עיקר העניין של יום הכיפורים זה לובן, זה טהרה, זה צלילות. מים ומי הכיור הם מרמזים על החלק הטבעי. כשיהודי מקיים מצווה ועושה איזה מעשה חסד, תעשה זה במידות טבעיות מצד הנשמה הטהורה, בלי שום סממן נוסף. לא סממן מה יאמרו, ולא סממן מה אתה תאמר על עצמך, איזה נקודות זכות קיבלת. כי גם זה עדיין לא זך וטהור. זך וטהור הכוונה לומר שאדם עושה את הדברים כמו תינוק. אני מתפלל לדעת זה התינוק. הוא מתפלל כמו שילד קטן מתפלל בתארה, בתמימות, בפשטות. הוא אומר, רואים פה מים צלולים. כשנכנסים לבית המקדש, מזמן עזבנו את דברי החולין. אבל משה רבינו שנתן את המים, שמשה רבינו זה סמל של ביטול ודביקות מוחלטת בהשם. דביקות מוחלטת בהשם, כלומר אצל משה רבינו אין שום סממן של אני ונחנו מה. ביטול מוחלט. הוא שם את המים בכיור, והכוונת הדברים לפני שנכנסים לבית המקדש, צריכים לבדוק את עצמנו, האם יש לנו מעין אותו ביטול, אותו דביקות, שיש במימי החוכמה התאורה, איך שמשה רבינו נתן את החוכמה מסיני, איך שרואים את האור של התורה, בלי שום הסברים, שהאדם כביכול מנסה להראות את עצמו. לפעמים אדם לומד משהו, הוא אומר, בוא נראה איך מה שכתוב מסתדר עם מה שאמרתי. אז קודם הוא אמר, ואחר כך הוא צריך לראות איך הדברים שהוא אמר מסתדרים עם דברים שכתובים. כלומר, זה לא מימי החוכמה. זה אדם שבא עם עצמו ורוצה לסדר את הדברים לפי המציאות שלו. אבל ברגע שיש את מימי החוכמה, שזה הכיור, שזה לפני שנכנסים, זה מחוץ. אל תיכנס עם עצמך, תיכנס ותשכח את כל המציאות שלך לפני זה. הרי במערש
אדמו"ר הרביעי לבית חב"ד כותב באחד המאמרים בסוד הכיור, הכיור היה מנחושת. נחושת זה מרמז על עניין של עזות. כתוב ומצחך כנחושה, כלומר יש פה משהו מבריק וחזק. אדם צריך תעצומות כוח לבדוק את עצמו על הדברים הטובים שהוא עושה. דברים לא טובים שאנחנו עושים, אז מבינים לכתחילה שצריך לרחוץ את עצמנו. אבל להתקדש שאני כבר נקי, להתקדש שאני כבר יהודי דתי שומר תורה ומצוות, ובעל חסד ובעל צדקה וכו' וכו', וכאן אני צריך לרחוץ את עצמי, צריך על זה חוזק. ואת מה צריכים לרחוץ? אפילו את התורה ומצוות שאנחנו עושים. למה צריכים לרחוץ את התורה ומצוות? כי מתערב בזה כל מיני חשבונות. והתורה ומצוות שאנחנו עושים זה תורה ומצוות גשמיים. בזוהר הקדוש מסופר בעריכות שהמלאכים רוחצים את התורה ומצוות שאדם עושה. הם מנשקים את זה, מחבקים את זה ומבריקים. ולמה? כי אחרי הכל זה מצווה גשמית, ולאחרי כל זה מתערב באדם איזה חשבון מסוים, ואין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אפילו במצוות צריכים ריחוץ וכיבוס, שהלבושים יהיו נקים. כי גם אחרי שאדם מחבס את התורה ומצוות, והוא עושה את זה באהבת השם ועם רוח של תשובה, צריכים להזדחך על ידי המלאכים. מכיוון שאין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, החטא הזה זה לא באשמתו. מכיוון שהוא חי בעולם הזה, יש לו הרגשה של אני. בדקות לדקות. הוא מרגיש את עצמו. ולכן חייב להיות איזה עירוב של המציאות שלו, כדי שהתורה ומצוות יעלו למעלה, הוא צריך לסיוע של המלאכים שהם רוחצים את זה. בזמן התפילה זה הרחיצה של תורה ומצוות שאדם מקיים, וגם אחרי שאדם משעת התפילה רוחץ את התורה ומצוות שלו, כי הזמן של התפילה זה זמן של התחברות פנימית להשם, זה עדיין לא מספיק, הוא צריך לאחר מכן שהמלאכים יעזרו לו לרחוץ את התורה ומצוות שלו. זאת אומרת, סוד הכיור זה ההבנה שרחיצה זה לא מגיע מלכלוך. גם אדם שמרגיש את עצמו שהוא כבר נמצא במקום טוב, הוא חייב לבדוק את עצמו עוד הפעם. כי אנחנו רואים בשיר השירים כתוב כמה פעמים שעלו מן הרחצה. זאת אומרת, אחרי שהכל כבר נקי, אתה נמצא במצב שכולך כבר נמצא בקדושה, צריך עדיין לנקות את הדברים. בלשון המאמר, לרחוץ את הידיים על ידי משה רבינו, כי הידיים זה חסד וגבורה, ובידיים יש גם ציפורניים. מהציפורניים יכול להיות יניקה לחסד של ישמעאל. צריכים לרחוץ את זה על ידי מי החוכמה, שזה הרגשת הביטול של ונח נומה לגמרי. זה מה שרוחצים את הרגליים, שלא יהיה אבק של עולם הזה, ואפילו את הידיים צריכים לרחוץ במימי החוכמה שנתן משה. זה רחצו מלשון רחצו, היזכרו. זאת אומרת, זיכוך. על ידי מה? על ידי קד מים. קד מים זה מימי החוכמה של משה רבינו. משה רבינו כל עניינו זה מים. נקרא בשם משה כי מן המים השיטיו. המהות שלו זה צלילות. המהות שלו זה אורגנל, זה טבעי, זה ביטול, זה דבקות. אין פה שום דבר. זה המהות של משה. היה לו כמה שמות. אבל מה השם העיקרי שלו? כי מן המים השיטיו. כשאנחנו רוצים לדבר על הגאולה או על טהרה, תמיד מדברים בעניין של מים. ולכן כל יום שאדם קם בבוקר, יש את הנטילה ליד המיטה, שזה נטילה מטומאה, מלכלוך וכו'. ואחר כך שאדם נוטה לידיים פעם שנייה, וזה לא נטילת ידיים של רחיצה מלכלוך או מטומאה או משינה. זה עניין להתקדש, להזדחך, קידוש וזיכוך. לכן הכיור היה פתח אוהל מועד, לפני שאתה נכנס לקודש, תבדוק עוד פעם את עצמך. והכיור הזה הכל היה ממראות הצוות של אנשים. נשות ישראל, שהקדוש ברוך הוא אמר שהיות והם נתנו את המרות שלהם, חביבים עליי יותר מן הכל. הם נדבו את המרות שהיה להם למשכן, וזה גרם נחת רוח גדול לקדוש ברוך הוא, שהם נתנו את הדבר שקרוב אליהם לבית המקדש, כי על ידי זה מתבצע הכוונה שנתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים.